שורה אחי, אבא שלי לא בא לי לישון אחי, כי מחר גם יש לנו טקס וזה, עזובתי נו. בוא נראה. הדמות הזאת תהיה אחרונה. יניב, הוא רעיון, יניב. הוא רעיון. כן, אמרנו, דיברנו על זה. הופה, וואו, וואו, עכשיו הלך עלינו, זהו. אתה שמח מזה? תשים את שלך לא, כן יש לנו כאילו בבקשה. זה כאילו כיף לראות את זה, איך אתה אמר, רוצה לנו. למות. אני רוצה למות. אוקיי. נדאג זאת. אוקיי, וויקס זה אוריון, סבבה. הכריש. אני אוריון אחרון אבל, כאילו עכשיו אתה אני אהיה כריש? הכריש. אז נקפוץ עליך ראשון. אני עשיתי לך. בוא בוא. כריש זה מסריח. הכריש חזק אבל, נכון יניב? לא. חמוד. לא, הוא לא טוב אחי. אם אתה יודע לעשות איתו קומבוים או לא. יא ורדי! אצילו רוני! אצילו! וואלה, כריש מוזר. וואלה, מזיינים אותך, אני אתן להם לבד עליך, רגע. אני אתן לכם לבד עליו, בוא נראה מה הוא עושה. רוני, עשה תוקפת אותי וחבל, רוני. מה עשית? עזרי לחבר שלך, בא לראות אם אתם יכולים להרוג אותו שלכם. הם יכולים, אחי, יהיה להם קשה. אני רוצה לראות. בינתיים אני בתומי אחליף נשק. אתה יכול לבוא אליי, אבל אתה בוחר שלא לעזור. אני בא... רגע, זוז, בוא, אבל אם זוז, אתה מפריע לי! איך אני מפריע לך? אני כן נשקים, אחי, מה? לא צריך נשקים. אחי, איתי, אני זרק עליך. זה אני צריך. יאו, אין לי נשק! נשק! קח נשק. אה, שיט. הסתכלתי על משהו אחר. נו, מה זה? אני רוצה לעבור, אני לא מצליח, יופי. יופי, בוא. אוי, ואי, בואי. אוי, לא. אוי, לא. אוי, דודוביץ'. זוז. בוא, כפרה. הוא לא מת, אני אומר לכם, הוא לא ימות כל המשחק, איך אני? אה? לא רעב, לא רעב. אחד הוא הפיל, בוא נו, תזוז. מה זה, יניב, אתה חלוד, לא היית משחק ככה. תזוז כבר, נו. בגלל זה אמרתי שאני חלוד. לא, היית... איזה מקפקע, איזה מקפקע. מה אתה עצמי, מה אתה משחק אשכרה לבד? אוקיי, יש הבדלים בטח. לא, נו, היינו גם איזה 3-1 והייתם מקפקף אותנו, זה לא היה מצחיק, זה היה עצוב. אני יודע, בגלל זה אמרתי. לא היה לנו מה לעשות. גם אל תשכח שפרשתי מברוואלה לזמן מה. אוקיי? פרשת? וואלה, לא, אתה לא כזה טוב, אחי. אחי, הוא פלט, מה אתה יכול לדבר? אני לא פלט כבר. נכון, יניב, אתה פלט. אני גולד. אז מה אתה? אתה גולד? אתה רק גולד? מגיע לך יותר, באמת. אבא. נו כן אחד. אני באמצע משחק אחרי זה נגמר. אחרי זה אני אלך לישון. באמצע משחק. אתה בא איתי 1v1 אתה דדו. טוב תשתון אני... כן בלי שאנשים מתערבים. 1v1. 10 ו-18 דקות. אם שניכם הייתם באים אליי 1v1 ולא 2 ביחד הייתם... טוב. אני גם... אחד זה הכל מחובק כולל הפלאפון. טוב. אני אוודא את זה. טוב. מחר בבוקר אני מקבל אותך בבוקר בעדינות. פעם, פעמיים אני לא רואה שאת לא קמה אני שואף אותך. טוב. שולף תוך ממיטה. טוב. את הולכת להתגלח על הבוקר. טוב. בוא. מה זה? בוא תרגיש את זה שאתם תוקפים אותך, בוא תרגיש את זה. כן? כן, בוא תראה. כן. כן, בוא. די כבר, איב, נו, די, אני מפספס את זה. איזה דבר רק עם זריאל ועם הקרש. אני הולך עם הבזוקה של... אני אוהב את הילד הזה, אני מתאר אותו, אחי. די, אנחנו פה כבר. בוא בוא בוא, אתה יודע מה? בוא בוא, אתה רוצה להתערב? תשחק איתי, אה? אתה יודע שטוב... יאללה, יאללה, ספר את זה טוב, אני אמדר. בוא אליי. עד רמי. טוב אחי, אני בא אליך. נקרא. יאללה, נכון, אני טוב עם ארדימן? ארדימן? איך שלא קוראים לו? אני יותר טוב מאיב, נכון, אני יותר טוב מאיב. פשוט, הוא משחק ב... הוא משחק בדמות חרא, תסתכל על זה בדמות משחק, אחי. יס. דווקא זה דמות יחסית. יש הרבה דברים שמסבירות, ארטימיס הוא... לא, פשוט דמות צריכה, מציקה כזאת, אתה יודע, כבד כבדה. הכריש... פיני מעטיב, אני יותר כפכף אותך בקירות, סטייה פעמיים. פעם שלישית גלידה. מה יש לך לעשות? בום אחי, גם אותך. וגם מטיב! ציקי פיני מעטיב! יאי יאי יאי! אני רק בארבע אחי, אני לא יודע מה איתכם, אני... דאבל קיל אחי, דאבל קיל אחי, מה אתה עושה לי? אני הייתי על שניהם. בום אחי. בום אחי, איב, המסכן! איזה קומבו עשה לי, אחי.
שלוש פעמים קומבוי. וואי, איך זה מרגישים? איך הרגשה? נעימה כזאת, נכון? פרפרים בבטן. אתה רוצה לראות את ההרגשה? בוא אני אעריך את ההרגשה וויקס. מה אני עשיתי? תעופי פה, אין לך נשק. תעופי פה, תעופי פה! איך כתבה? תעופי מלא! זוז מפה! אוי, אבל... וויקס, אתה כבר לא מכיר שפצצות שלי עוקבות אחרי אנשים. כמה חשגוזים, אחי, נודם. מלא, אחי, מה זה היה הפצצה הזאת? אחי, אני ראיתי את הפצצה, אמרתי... דוזי! הפצצות שלי עוקבות אחרי אנשים, כפרה. יאללה בוא, קרב אחר המוזר הזה, איך שהוא קוראים זה חרבה שאני אקרא לזה. פתאום אני שונא את זה! כאילו שלא, כאילו אני שונא את הזה של אוריון, אני לא אוהב את זה. אז תקח משהו אחר, אני נשאר עם זה. אני אוהב את החרבה הזאת, היא חזקה. נמצא? בוא עם זה. אתה רוצה שאני רציני? נסתכל. בוא, תהיה כמה רציני שאתה יכול. נו די, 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 די. ג'הלה, די. ג'הלה מסוכנת. קדימה וויקס. הוא אמר יאללה, הוא לא התכוון להשאלה הזאת. ראית אין לי בטי. תן, טוב מדי. תראה רצינות, קדימה. הנה רצינות. תראה. זה אני שאני רציני. תראה. הנה, מה זה? מה אני עושה עכשיו? מה זה רציני? זה רציני? הנה, כן, תראה, אני אעיף אותך. אתה מתפקע איתי בצחוק בו. בו. אימא לי! זוז, זוז, זוז! זוז! זוז כבר, זוז, עזבתי! שלום. אה, אימא לי, מה זה אחי? הוא כפכף אותי! לא עליי! לא, בוקס אחד ואני אף. אני בוקס אחד ואני אף, גם אובל, אבל הוא יפגע ביותר. אני בשוק. אני בשוק שהוא פגע בי עם זה, אני בשוק. יאללה, רוני. תאמיני ותוכלי. אה, הוא פגע בי עם החרא הזה, אחי. תאמין ותוכל. רגע, לא, אני אשאיר את זה בשביל שבאנו, בגרסה של הבנו, תאמין ותוכלי. לא משנה. טוב, יאללה, ביי חברים. יאני, לא, מה, יאני, והייתי, טוב, אני השתפרתי, נכון, מהפעם האחרונה? השתפרת, אני לא שקר. או שאני החלטתי. כאילו, אני רק חזרתי עכשיו, מהפעם האחרונה, רק עכשיו שיחקתי.